ושוב שלום לכם בפעם השלישית, אני מזכירה לכם שמי צביה, אנחנו מסכמים היום את נושא שיווי משקל כימי. למעשה אנחנו כבר למדנו הכל, למדנו את כל תתי הנושאים בנושא שיווי משקל, ומה שאנחנו עושים, אנחנו מתרגלים תרגול מסכם. אז איך אנחנו עושים את זה? יש לנו את פתרון התרגילים שניתנו לשיעורי הבית, יש לנו תרגיל מסכם עם גרף מורכב בנושא הפרעות לשיווי משקל, ועוד כמה תרגילים אחר כך, תרגילים מגוונים. בואו נראה איך נספיק. אז היה לכם תרגיל בשיעורי בית, הייתה תגובה שגם נתון שהיא תגובה אקזותרמית, ונתון שב-1100 קלווין קבוע שיווי המשקל הוא 25. יש לנו טבלה שבה נתונים ריכוזי החומרים לפני השגת שיווי משקל, וזה מודגש בקו. למה חשוב לפני השגת שיווי משקל? אלו לא ריכוזי שיווי משקל, אנחנו לא נוכל לחשב את KC. שני הניסויים התבצעו בטמפרטורה של 1100 קלווין. אז בואו נסתכל בטבלה שלנו, יש לנו את הריכוזים הנתונים, ומבקשים מאיתנו עכשיו לקבוע לגבי כל אחד משני הניסויים, מה קורה לריכוז ה-SO3 התוצר שלנו בתגובה, האם הריכוז שלו עולה, יורד או נשאר קבוע, עד שהמערכת מגיעה לשיווי משקל. זאת אומרת, אין לנו פה אפשרות לחשב את KC ולראות האם המערכת היא בשיווי משקל, כי אלו לא ריכוזי שיווי משקל. מה אנחנו עושים במקרה הזה? אנחנו נזכרים ב-Q. ומה זה Q? Q הוא ביטוי זהה לחלוטין לביטוי של KC, זאת אומרת ריכוזי התוצרים בחזקה, חלקי ריכוזי המגיבים בחזקה הנכונה על פי המקדמים, אבל ב-Q אני יכולה להציב ריכוזים בזמן נתון. במקרה הזה זה ריכוז התחלתי. אז מה שאנחנו עושים, מחשבים את ה-Q בניסוי מספר 1, מחשבים את ה-Q בניסוי מספר 2, מה אנחנו עושים? משווים אותו ל-KC. בואו נראה. אז בחישוב של ניסוי מספר 1 יצא לנו שה-Q שווה 5. אתם חישבתם בבית, אני מקווה. ה-Q שלנו היה קטן מ-KC, פירושו שעד שיווי משקל, בעצם המערכת חייבת להגדיל את מנת הריכוזים. איך תגדל מנת הריכוזים? ריכוז התוצרים יעלה, ריכוז המגיבים ירד, וכך בעצם אנחנו נצליח להשוות. ואם אנחנו מסתכלים על הניסוי השני, Q גדול מ-KC, זאת אומרת שעד שיווי משקל, המנה הזאת חייבת לקטון. בואו נראה את זה באופן ציורי יותר. יש לנו את ה-Q לעומת ה-KC, ה-Q חייב לגדול. איך ה-Q יגדל? אם בעצם התגובה הישירה תהיה מועדפת עד שיווי משקל. מה יקרה אז? ריכוז התוצרים SO3 יעלה, ריכוז המגיבים ירד, KC. אנחנו נגיע עם Q עד KC, ובסך הכל ריכוז SO3 חייב לעלות. מה במקרה השני? אם ה-Q גדול מ-KC, זה אומר שעד הגעה לשיווי משקל התגובה ההפוכה תהיה מועדפת, ריכוז המגיבים יעלה, ריכוז התוצרים ירד, ובסך הכל אנחנו נקבל ירידה בריכוז SO3 מפני שההפוכה מועדפת. אוקיי, עכשיו נותנים לנו בסעיף ב' ריכוזי חומרים כן במצב של שיווי משקל, ושואלים אותנו, אומרים לנו שהושג שיווי משקל בזמן קצר יותר, ואנחנו צריכים להסביר למה הושג שיווי משקל בזמן קצר יותר. מה למדנו בשיעור הקודם? איך מתקצר זמן הגעה לשיווי משקל? יש לנו שתי אפשרויות. או שאנחנו מחממים ומקנים אנרגיה למולקולות, או שאנחנו מוסיפים זרז, יוצרים מנגנון חלופי שבו אנרגיית השפעול היא נמוכה יותר, או התצמיד המשופעל הוא בעל אנרגיה פנימית נמוכה יותר. איך נדע? בואו נחשב את KC בכל אחד מהמקרים. בניסוי 3 יצא לנו ש-KC הוא 12.5. בניסוי 4 יצא לנו ש-KC הוא 25. אבל בשני המקרים אמרו לנו שזמן הגעה לשיווי משקל היה קצר יותר. מה נסיק?
בניסוי 4 יש לנו KC שזהה בדיוק ל-KC הנתון קודם, זה אומר שתכלס לא היה שינוי בטמפרטורה. זה אומר שה-KC שהוא מנת הריכוזים נשאר זהה, זאת אומרת לא הייתה השפעה על מרכיבי המערכת, ואנחנו יודעים שבניסוי 4 בעצם הזמן התקצר בגלל נוכחות זרז. אז מה אנחנו יודעים על 3? אם ה-KC הוא שונה, הטמפרטורה בוודאי שונה. אוקיי? אז עכשיו, לא סתם אנחנו רוצים לדעת שהטמפרטורה שונה, אנחנו יודעים שהטמפרטורה יותר גבוהה, כי זמן ההגעה לשיווי משקל בוודאי קצר יותר. אז אנחנו יכולים להסתכל על זה בדרך נוספת. אם ה-K החדש שלנו, שהוא 12.5, הוא יותר נמוך מה-K במקרה הקודם, שהוא 25, זאת אומרת שעד שיווי משקל הייתה מועדפת התגובה ההפוכה. נתון שהתגובה הישירה אקזותרמית, נכון? היה נתון לנו שהתגובה הישירה היא אקזותרמית וההפוכה היא אנדותרמית. זאת אומרת, זה מתאים למה שאנחנו יודעים. שחיממו, התגובה האנדותרמית הייתה מועדפת, התגובה האנדותרמית היא ההפוכה, כך שהגיוני שקיבלנו KC נמוך יותר. ואנחנו מתקדמים לסעיף ג', אומרים לנו ש... התגובה היא אחד השלבים בהפקת חומצה גופרתית בתעשייה, זאת אומרת שברור לנו שאנחנו רוצים להגיע לתוצר SO3, העברתי אחורה רק כדי שנסתכל שוב על התגובה, ה-SO3 ימשיך הלאה וייצור לנו את החומצה הגופרתית. אז קודם כל מחממים את תערובת המגיבים לטמפרטורה גבוהה יחסית, ואחר כך מקררים אותה לטמפרטורה נמוכה יחסית, והתגובה מתבצעת בנוכחות הזרז V2O5 ונדיום חמצני. הסבר מדוע משתמשים בזרז בתהליך זה. מה אנחנו יכולים להבין? אם משתמשים בזרז, זה אומר שהתגובה לא קורית בטמפרטורת החדר, פירושו כמו שהיא, פירושו שאנרגיית השפעול שלה סביר להניח די גבוהה, ואנרגיית מולקולות המגיבים אינה מספקת בטמפרטורת החדר כדי להגיע למחסום האנרגטי. מה נעשה? נוסיף את הזרז, נזמין טייקאווי במקום לבשל. אם נוסיף את הזרז, התצמיד המשופעל יהיה בעל אנרגיית שפעול, בעל אנרגיה נמוכה יותר, ובסך הכל זה יקל על מולקולות המגיבים לעבור את המחסום, ליצור את הצמידים, ואז את התוצרים הרצויים שלנו. אנחנו מחממים, זה ברור לנו למה, מעלים את האנרגיה הקינטית של המולקולות, גם מהסיבה שאנחנו רוצים שהאנרגיה שלהן תהיה יותר גבוהה, ויהיה לנו יותר סיכוי לעבור את סף המחסום האנרגטי. זאת אומרת, אנחנו משתמשים פה בתותחים כבדים. אלא מה? בהמשך מקררים. למה שאנחנו נקרר אם אמרנו שבעצם החימום הוא זה שעוזר לתגובה להתרחש מהר יותר, ליצור יותר תוצרים, חומצה גופרתית, זה מצוין. אבל מה קורה עם הקירור? אנחנו חייבים להסתכל שוב ולהבין למה שהיצרן ירצה פתאום לקרר. אז אם התגובה שלנו היא תגובה אקזותרמית, למעשה אם אנחנו מעלים את הטמפרטורה, אנחנו גורמים להעדפת התגובה ההפוכה. ההפוכה תתרחש בקצב גבוה יותר. מה זה יעשה? זה יוריד את הסיכוי לקבל ריכוז גבוה של SO3. מה עושה היצרן? מתפשר. אולי זה יקרה פחות מהר, אבל אנחנו נקבל יותר תוצר SO3, ולכן אמנם נחמם בתור התחלה כדי להתחיל את התהליך, אבל אחר כך אסור לנו לעבוד בטמפרטורות גבוהות מדי, לא נקבל את התוצר הרצוי. ואנחנו עוברים עכשיו לתרגיל מסכם. זה גרף שהוא גרף מאוד מורכב, מלא בהפרעות שמבצעים על מערכת. אני פירקתי את הגרף לגורמים. אנחנו נרכיב אותו לאט לאט ונראה מה קרה. אז יש לנו בתור התחלה רק את החלק הראשון השמאלי הזה. מבקשים מאיתנו לנסח את התגובה בחלק הראשון של הגרף. איך אנחנו נדע לנסח את התגובה? אנחנו קודם כל מסתכלים מי יורד, מי עולה. מי שיורד מוגדר תמיד כמגיב, אז המגיב שלנו הוא A, ומי שעולה מוגדר כתוצר. אז אם אנחנו מסתכלים C עולה,
ו-B עולה. זאת אומרת, A הוא המגיב, B ו-C הם התוצרים. תכף תהיה לנו את התשובה הכתובה, אבל בואו נסתכל. כמה דקות עברו עד הגעת המערכת לשיווי משקל ראשון. מה זה אומר? אני רוצה מזמן 0 ועד התייצבות. אז בואו נראה את החץ האדום. הוא מראה לנו מזמן 0 עד ההתייצבות, משהו כמו 3 דקות. אז בעצם יש לנו את התשובות. פה יש לנו שוב את החיצים שמראים לנו כדי שנהיה בטוחים. אז התגובה שלנו היא A נותן B פלוס C, מפני ש-A היה זה שירד, B ו-C היו אלה שעלו על פי הגדרה. בואו נמשיך. מהי ההפרעה שבוצעה במערכת בדקה ה-14? אוקיי. אם אנחנו מסתכלים על הדקה ה-14, אנחנו רואים פתאום ירידה תלולה, סליחה, עלייה תלולה, אבל רק בריכוז של חומר A. האם זה מתאים לשינוי בטמפרטורה שדיברנו עליו כל השיעורים האחרונים? ממש לא. כי בשינוי בטמפרטורה יש לנו עלייה או ירידה מתונה של כל המרכיבים, ופה יש לנו בדקה ה-14 בדיוק עלייה תלולה בריכוז של A. אוקיי? אז בעצם ההפרעה שבוצעה היא הפרעת ריכוזים, העלו את ריכוזו של חומר A. הוא עלה בתלילות והוא היחיד שעלה בתלילות. אבל מה אנחנו רוצים לדעת? אנחנו רוצים לדעת מרגע ההפרעה ועד חזרה לשיווי משקל, מה קורה פה, מי עולה, מי יורד, למה? אז בואו נראה. בדקה ה-14 ריכוזו של A עולה באופן תלול, ומאותו רגע והלאה ריכוזו של A יורד, וריכוזם של B ו-C דווקא עולים בחזרה. מה נאמר? ריכוזו של A עלה, יש יותר סיכוי להתנגשויות בין מולקולות המגיבים, קצב התגובה הישירה גדול מקצב התגובה ההפוכה, ולכן בסך הכל אנחנו מקבלים שריכוזו של A יורד עד שיווי משקל חדש, וריכוזם של B ו-C עולה. איך נאמר את זה על פי לשטליה בצורה קלה שלא מקבלים במבחנים, הורים לא אוהבים את זה, רק למחשבה שלנו? אם אנחנו מבחוץ פשוט זרקנו עוד A לכלי ועלינו את ריכוזו, המערכת לפי לשטליה תגרום לתגובה שתתרחש זו שתקטין את השינוי. מי היא תגובה שתקטין את השינוי? שתוריד בחזרה את הריכוז של A. איך מורידים את ריכוזו של A? מפרקים אותו ל-B פלוס C, ולכן ריכוזו של A יורד וריכוזם של B ו-C עולה. בואו נמשיך עם הגרף שלנו. בדקה שימו לב שאני דילגתי על ההפרעה בדקה השביעית, זאת הפרעה שאנחנו לא צריכים לדעת. עברתי לדקה ה-14 ואנחנו עוברים לדקה ה-21 עכשיו. בדקה ה-21 מה אנחנו רואים? שוב ירידה תלולה, והפעם בריכוזו של C. אנחנו לא רואים שינוי מתון בכולם, זה לא שינוי טמפרטורה, אנחנו רואים שינוי באחד המרכיבים, הפעם ירידה תלולה ב-C. אז מה עשו? הורידו את הריכוז של C. איך מורידים את הריכוז של C? יש כל מיני דרכים. אפשר להוסיף לכלי איזשהו חומר שיגיב עם חלק מ-C ואז ריכוזו ירד, ויש דרכים נוספות. טוב. אז בעצם בדיוק בדקה ה-21, סליחה, אנחנו רואים את הירידה התלולה. מה קורה הלאה? מרגע הירידה התלולה ב-C, אנחנו רואים ש-C עולה, B עולה, ואילו A יורד. למה? אם C בעצם ירד ריכוזו, C ו-B מתנגשים עכשיו פחות. יש פחות סיכוי להתנגשויות, בעצם קצב התגובה ההפוכה יורד, קצב התגובה הישירה עולה, ולכן A יורד ו-B ו-C עולים. ובכלל צריך לשים לב ש-B ו-C כמובן תמיד הולכים ביחד, מפני שהם התוצרים בתגובה. זאת אומרת, לא יכול להיות ש-B יעלה ו-C ירד או להפך. אז במקרה שלנו, A ירד, B ו-C עלו. אם שוב נדבר על השטליה, הורדנו את ריכוז C, המערכת תלך לכיוון של הגדלת ריכוז C, זאת אומרת התגובה הישירה תתרחש בקצב מהיר יותר, בקצב גדול יותר, ולכן B ו-C עולים, A יורד. אוקיי. מה קורה עכשיו בדקה ה-28? שום דבר מפתיע, פשוט הפעם במקום להוריד את הריכוז של
C, אנחנו מורידים את הריכוז של A, אנחנו רואים שוב ירידה תלולה רק ב-A. אוקיי, אז בעצם בדקה ה-28 ירידה תלולה, ומהדקה ה-28 אנחנו רואים פתאום ש-A עולה ו-B ו-C יורדים. האם זה הגיוני? כן, הורדנו את הריכוז של A, מולקולות A מתנגשות פחות טוב אחת בשנייה. זאת אומרת שהתגובה הישירה כרגע בקצב נמוך יותר, והתגובה ההפוכה היא זו המועדפת. זאת אומרת שעד מצב שיווי משקל חדש, B ו-C התפרקו לתת את A, ריכוזו של A עולה, ריכוזם של B ו-C יורדים עד שיווי משקל חדש, כדי להתגבר על השינוי. טוב, עכשיו אנחנו מסתכלים רגע על מימד הזמן. כמה דקות עברו מרגע ההפרעה בדקה ה-14, בדקה ה-21 ובדקה ה-28 עד מצב שיווי משקל חדש? אם אתם תספרו משבצות, בעצם אנחנו נראה שכל פעם שאנחנו זיעזענו פה את המערכת והכנסנו איזושהי הפרעה, עברו למעשה 3 דקות מרגע ביצוע ההפרעה ועד ההתייצבות. מה עוד? אם אנחנו מסתכלים גם על זמן 0 עד התייצבות ראשונה, עד הגעה לשיווי משקל ראשון, גם פה עברו 3 דקות. על מה זה מעיד? כשזמן ההגעה לשיווי משקל הוא כל הזמן זהה, זה אומר שוב אין הפרעת טמפרטורה, וזה מוכיח לנו שכל ההפרעות שביצענו פה היו הפרעות של ריכוזים. אבל אז אנחנו מבצעים הפרעה בדקה ה-35. מה קורה בדקה ה-35? שום ירידה, שום עלייה תלולים בריכוז של מישהו מהחומרים, כולם משתנים בשינוי מתון. מה אנחנו מבינים מזה? אנחנו מבינים מזה שיש פה שינוי בטמפרטורה, מפני שיש שינוי בכל מרכיבי הגרף, וזה מאוד חשוב כדי להסתכל על גרפים. אוקיי, כמה דקות עברו מרגע ביצוע ההפרעה ועד הגעת המערכת לשיווי משקל? אם נסתכל מרגע ביצוע ההפרעה בדקה ה-35, אנחנו רואים שבעצם לוקח משהו כמו 7 דקות, רק בדקה ה-42, המערכת מגיעה לשיווי משקל חדש. מה זה אומר? זה אומר כרגע שאנחנו יודעים שזמן הגעה לשיווי משקל ארוך יותר, פירושו קיררו, טמפרטורה נמוכה יותר. אז בעצם מה שאנחנו יכולים להגיד זה כמה דברים. עד הדקה ה-35 זמן ההגעה לשיווי משקל היה קצר יותר. עד הדקה ה-35 זמן ההגעה לשיווי משקל היה כל הזמן אותו דבר. לא היה שינוי בזמן ההגעה לשיווי משקל, לא היה שינוי בטמפרטורה. עכשיו יש לנו זמן הגעה לשיווי משקל ארוך יותר וקיררו. ועכשיו בעצם אנחנו יודעים ש-KC שלנו שונה. אז מה אם ה-KC שלנו? הוא גדול יותר או קטן יותר מה-KC שהיה עד הדקה ה-35? מה שאנחנו נראה זה שאם קיררו אם קיררו וריכוזו של A עולה ו-B ו-C יורדים, פירושו שהתגובה ההפוכה היא זו שמתרחשת בצורה מועדפת בקצב גדול יותר עד מצב של שיווי משקל חדש. מה זה אומר על ה-KC? אם התגובה ההפוכה, ריכוז מגיבים גדל, תוצרים קטן, KC קטן. מה זה אומר על התגובה שלנו? זה אומר על התגובה שלנו שאם קיררו והתגובה ההפוכה היא זו שמתרחשת בקצב גדול יותר, התגובה ההפוכה שלנו אקזותרמית, והתגובה הישירה שלנו היא תגובה אנדותרמית. אז בעצם הגרף המורכב הזה הראה לנו אוסף של הפרעות. אנחנו יודעים להסתכל על הגרף, אנחנו יודעים להסביר עליות וירידות בכל אחד מהמרכיבים, וגם להסיק מסקנות לגבי טמפרטורה אם שונתה, האם יש חימום, האם יש קירור. ובזאת נצא להפסקה ונתרגל קצת.
טוב, אז מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו ממשיכים לתרגל, כשאנחנו בעצם אוספים את כל ההיבטים של הנושא שיווי משקל. אז יש לנו פה שוב תגובה נתונה, היא בשיווי משקל ב-210 מעלות, יש לנו את KC שהוא 14.5, וריכוזים במצב שיווי משקל. מהו ריכוז המימן הנמצא בכלי במצב שיווי משקל? מה שונה בשאלה הזו? בדרך כלל נותנים לנו ריכוזי שיווי משקל, מבקשים מאיתנו לחשב את KC. הפעם KC נתון, ואנחנו נציב את ריכוז המימן כנעלם. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, סליחה. אז יש לנו את הריכוז של CO של נתון שהוא 1.03 מולר, הריכוז של המימן הוא זה שלא ידוע, והריכוז של התוצר של ה-CH3OH של המתנול הוא 1.56 מולר. אז אנחנו פשוט מציבים את הנתונים ביודענו את KC שהוא 14.5, יש לנו את הביטוי של תוצרים חלקי מגיבים בחזקות הנכונות על פי מקדמים, ומה שאנחנו מקבלים, אני לא אעשה את החישוב עכשיו, אבל אנחנו מקבלים על פי החישוב, כשאנחנו לא שוכחים להעלות את הריכוז של המימן בריבוע כי המקדם שלו היה 2, אנחנו מקבלים שריכוז המימן הוא 0.323 מולר. זה השוני היחיד פה, שאלה חישובית לחלוטין. אוקיי, עכשיו יש לנו מערכת חדשה שנמצאת בשיווי משקל. מה היה השינוי בקבוע שיווי המשקל כתוצאה מחימום המערכת? אנחנו מסתכלים על התגובה ואנחנו אומרים, לא נתנו לנו דלתא H, איך אנחנו נדע מה יקרה כשמחממים אם אנחנו לא יודעים מי התגובה האקזותרמית, מי התגובה האנדותרמית. מה אנחנו צריכים לעשות? שוב, להסתכל על התגובה עצמה. כלור 2 גז הופך לשני כלור גז. למדנו בנושא אנרגיה את העניין של שבירת הקשר הקובלנטי. מה קורה בתגובה הזו? אנחנו שוברים מולקולות דואטומיות, מנתקים את הקשר הקובלנטי ביניהן לקבלת אטומים בודדים. ומה קורה כשאנחנו שוברים קשר קובלנטי? אנחנו צריכים להתגבר על המשיכה בין הגרעינים של שני האטומים שמשתתפים בקשר לבין האלקטרונים שלהם, ולכן אנחנו צריכים להשקיע אנרגיה. מה זה אומר? ששבירת הקשר כרוכה בהשקעה של אנרגיה לשם ניתוק הקשר הקובלנטי וקבלת אטומים בודדים. אם אתם זוכרים, זה דומה למקרה של ה-I2 סוליד ל-I2 גז, שגם שם לא נתנו לנו כלום והבנו שהתגובה אנדותרמית, אלא מה? שם נשברו קשרים בין מולקולריים מסוג ונדרוואלס, ואילו פה נשברים קשרים קובלנטיים בין אטומים במולקולות. אז עכשיו אנחנו יודעים שהתגובה הישירה היא תגובה אנדותרמית. אז בואו נראה מה יקרה אם נחמם. אם התגובה הישירה היא אנדותרמית ואנחנו מחממים, אז התגובה הישירה היא התגובה המועדפת. הקבוע יגדל? כן, הקבוע חייב לגדול. אוקיי? אז בעצם הנה מוסבר לנו פה העניין של השקעת האנרגיה בשבירת הקשר הקובלנטי, ואנחנו יודעים שהקבוע שלנו גדל כי הישירה אנדותרמית, חומם, האנדותרמית מועדפת, ריכוז. כלור גז גדל, ריכוז כלור 2 גז קטן. טוב, בואו נראה הלאה. יש לנו שאלה אחרת שעוסקת ב-N2O4 שהופך ל-2O2. אם אתם זוכרים, זאת התגובה של הגז חסר הצבע N2O4 והגז בעל הצבע החום ה-NO2. נתון לנו הדלטה H פלוס 57.2, אנחנו צריכים להסיק את הפלוס הקטן הזה ולהבין שהדלטה H גדול מ-0, זאת אומרת שהתגובה שלנו היא תגובה אנדותרמית נתון. יש לנו עכשיו גם את ריכוזי שיווי המשקל של המגיבים ושל התוצרים. יש לנו 8 היגדים, בואו נראה האם הם נכונים או לא. האם עד שיווי משקל ראשוני תהיה מועדפת התגובה הישירה, נכון או לא? אם אתם זוכרים את ההדגמה עם האקווריומים, כשיש לנו אקווריום ריק בלי מים, אז אנחנו לא יכולים להעביר אפילו טיפת מים לאקווריום השני. למה זה דומה? אם הכניסו רק 1 מול של N2O4, זה אומר שלא הכניסו בכלל NO2.
אם לא הכניסו NO2, מולקולות של NO2 לא יכולות להתנגש זו בזו, ובטח לא בקצב גדול. זה אומר שבוודאי שהתגובה הישירה היא זו שמועדפת עד מצב שיווי משקל ראשוני, כי יש רק מולקולות של N2 או 4 שיכולות להתנגש זו בזו. אז הכל כתוב פה בדיוק כמו שאמרתי. בואו נראה מה ההיגד השני אומר. כאשר Q שווה 50, עד שיווי משקל תהיה מועדפת התגובה ההפוכה. Q שווה 50, מה נעשה עם זה? איך נדע? מה אנחנו עושים תמיד כשנתון Q? Q זה בעצם מנת הריכוזים במצב שאינו שיווי משקל. אנחנו תמיד משווים אותו ל-KC ובודקים לאיזה כיוון התגובה תלך עד שיווי המשקל. אז מה נעשה? בואו נחשב את KC. אם נחשב את KC, נראה שבעצם הוא שווה ל-34.2. זאת אומרת שכש-Q שווה 50, הוא גדול מ-KC. אז מה זה אומר? שעד שיווי משקל, בעצם ה-Q הזה הולך וקטן. מנת הריכוזים הולכת וקטנה. איך מנת הריכוזים הולכת וקטנה? אם ריכוז המגיבים גדל וריכוז התוצרים קטן. זאת אומרת, התגובה ההפוכה היא זו המועדפת עד שיווי משקל חדש. ולכן ההיגד שלנו הוא היגד נכון. נמשיך. במצב שיווי משקל, קצב הפירוק של N2O4 גבוה מקצב ההיווצרות של NO2. עכשיו פה אנחנו חוזרים בכלל להגדרה של מצב שיווי משקל. מה מצב שיווי המשקל אומר? לא מדבר על ריכוזים, הוא מדבר רק על V1, V2, על מהירות התגובה הישירה או קצב התגובה הישירה לעומת קצב התגובה ההפוכה. איך מוגדר מצב שיווי משקל? ש-V1 שווה ל-V2. זאת אומרת שאם אנחנו במצב של שיווי משקל, קצב הפירוק של N2O4 חייב להיות זהה לקצב ההיווצרות של NO2. וזה חשוב מאוד, וזה עניין של הגדרת מצב שיווי המשקל. ההיגד הבא. אם נקרר את כלי התגובה הנמצאת בשיווי משקל, הלחץ בכלי קטן. לחץ, ישר אנחנו מסתכלים על מספר מולים במגיבים לעומת תוצרים. במגיבים 1 מול מולקולות, בתוצרים 2 מול מולקולות. מתי הלחץ יקטן? אם ההפוכה תהיה מועדפת. אז בואו נבדוק. אם נקרר את כלי התגובה, אז נקרר, האקזותרמית היא המועדפת. מי זאת האקזותרמית? האקזותרמית היא ההפוכה. אז אם ההפוכה היא מועדפת, יהיה לנו מעבר משני מול גז לאחד מול גז, והלחץ בכלי בהחלט יקטן. אוקיי, אם יהיו לנו רק אחד מול מולקולות, פחות מולקולות יקרו על דפנות הכלי ויגרמו להקטנת הלחץ. אותה שאלה כל הזמן, אנחנו בסעיף ה' קובעים נכון או לא נכון. אם נוסיף זרז לכלי התגובה הנמצאת בשיווי משקל, KC יגדל. זה משהו שמלווה אותנו ממש מההתחלה. הזרז לא משפיע על הרכב המערכת, לא יכול להשפיע על קבוע שיווי המשקל, ולכן קבוע שיווי המשקל פשוט לא משתנה. וזה משהו שכבר עשינו כמה פעמים. אם נחמם את כלי התגובה הנמצאת בשיווי משקל, KC יקטן. בואו נבדוק. אם נחמם, מועדפת התגובה האנדותרמית עד שיווי משקל. התגובה האנדותרמית היא התגובה הישירה לפי הנתונים. אז אם מתרחשת התגובה הישירה בקצב גדול יותר, זה אומר שריכוז תוצרים גדל, ריכוז מגיבים קטן, ו-KC להפך דווקא גדל כשאנחנו מחממים, כי מועדפת התגובה האנדותרמית בחימום. נמשיך. זין. אם נזרים לכלי התגובה הנמצאת בשיווי משקל NO2, הלחץ בכלי עד הגעה לשיווי משקל חדש יגדל. איזה הפרעה יש לנו הפעם? הפעם יש לנו הפרעה של ריכוזים. מה אנחנו עושים? אנחנו מוסיפים NO2. מי זה NO2? NO2 הוא תוצר. אם אנחנו מוסיפים NO2, זה אומר שההתנגשויות בין מולקולות ה-NO2 מספרן גדל, הסיכוי להתנגשויות פוריות, הצמידים משופלים, תוצרים ביחידת זמן בעצם גדול יותר, קצב
התגובה ההפוכה הוא גדול יותר. אז מה קורה? אם התגובה ההפוכה היא המועדפת, יש לנו מעבר משני מול גז לאחד מול גז, זה אומר ששוב דווקא הלחץ קטן כשאנחנו עושים הפרעת ריכוזים כזו, כי התגובה ההפוכה היא זו שמתרחשת, ואז שוב פחות מול מולקולות מכות על דפנות הכלי. אוקיי, ולדעתי זה הסעיף האחרון. בטמפרטורה של 2000 מעלות צלזיוס, ערך קבוע שיווי המשקל יהיה קטן מ-30. מה אנחנו רוצים לעשות עם הערך הזה שהוא קטן מ-30? אנחנו עברנו לטמפרטורה של 2000 מעלות מטמפרטורה של 200 מעלות. מה זה אומר? שאנחנו חיממנו. אוקיי? אם חיממנו, זה אומר שהתגובה האנדותרמית מועדפת, זאת אומרת שבעצם התגובה הישירה היא זו המועדפת. אז מה קורה ב-2000 מעלות? ב-2000 מעלות ריכוז תוצרים גדל, ריכוז מגיבים קטן, KC צריך להיות גדול. כמה גדול? בואו נזכר. בעצם אנחנו חישבנו את KC ב-200 מעלות והוא היה שווה ל-34.2. אם אנחנו מחממים ל-2000, KC חייב להיות גדול מ-34.2, ולכן בוודאי לא יכול להיות נמוך מ-30. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה קצת לחשוב על החישובים שכבר עשינו ולהסיק מסקנות. אוקיי, ונשארה לנו שאלה אחרונה. יש לנו מערכת, יש לנו תגובה, התגובה שוב. דלתה H של הפלוס 206.1 פירושו התגובה היא שוב אנדותרמית. בטמפרטורה של 1100 מעלות הכנסנו 1 מול CH4 ו-1 מול של H2O. ומה מראים לנו בגרף? את הריכוז של CO. CO הוא דווקא התוצר שלא נתון לנו כלום לגביו. לא נתון לנו כלום, נתון לנו קצת. למה? כי אנחנו יודעים שהכניסו 1 מול מהמגיב האחד ו-1 מול מהמגיב השני, זאת אומרת לא הכניסו בכלל תוצרים, זאת אומרת ה-CO ריכוזו 0 בהתחלה וגם הגרף מראה לנו את זה יפה. מה מבקשים? רשמו ביטוי לקבוע שיווי המשקל, הציבו בביטוי את הריכוזים המתאימים וחשבו את ערכו. טוב, הפעם לא יצרתי טבלת חישובים, טבלת ריכוזים מסודרת ממש, אבל מה אנחנו רואים? שריכוז ה-CO עלה ל-0.1. יחס המקדמים בין ה-CO לבין ה-CH4 ל-H2O הוא 1:1:1. אם ריכוז ה-CO עלה מ-0 ל-0.1, הרי שריכוז CH4 ו-H2O חייבים לרדת ב-0.1. ומה צריך לקרות ל-H2? ה-H2 דווקא צריך לגדול פי 3, זאת אומרת שאם ריכוז ה-CO בשיווי משקל הוא 0.1, אז ריכוז ה-H2 חייב להיות 0.3. ומה אנחנו עושים? מציבים עכשיו את כל המסקנות שלנו, ויש לנו את ריכוז המימן 0.3 בשלישית, כי המקדם היה 3, כפול 0.1 של ה-CO שהיה נתון בגרף, לחלק ל-0.9 כפול 0.9, כי ריכוז ה-CH4 וה-H2O ירד ב-0.1 מ-1 מול. קיבלנו את ערכו של הקבוע. האם במשך הזמן, עד השגת שיווי משקל, הלחץ בכלי עלה, ירד או לא השתנה? עוד פעם יש לנו את אותו סיפור. אם שמנו רק מגיבים בהתחלה, זה אומר שהתגובה הישירה מועדפת. היא מתרחשת בקצב גדול יותר. אז בעצם מה קורה עד השגת שיווי משקל? התגובה הישירה מועדפת. בתגובה הישירה יש לנו מעבר, הנה בטח הכל כתוב. משני מול גז במגיבים לארבעה מולי גז בתוצרים, יותר מולים מקים על דפנות הכלי, יותר מולקולות במצב גז עם מכות על דפנות הכלי, ולכן הלחץ גדל. אז הלחץ עלה. אוקיי, לאחר שהמערכת הגיעה לשיווי משקל, מורידים את הטמפרטורה. האם השינוי יגדיל את ריכוז CO בכלי, יקטין אותו או לא ישנה אותו? אוקיי, מורידים טמפרטורה, פירושו מקררים, מקררים קוף, התגובה האקזותרמית מועדפת. אני מזכירה לכם שוב למה. אם מקררים,
מה שהתגובה תעשה, היא תתנגד לשינוי לפי לשטליה, ותפלוט אנרגיה לסביבה על מנת לחמם אותה בחזרה. ולכן תמיד קירור יגרום לתגובה האקזותרמית להיות מועדפת. אז אם קיררנו והתגובה האקזותרמית מועדפת, פירושו שהתגובה ההפוכה היא מועדפת, כי נתון לנו שהישירה היא אנדותרמית. אז אם ההפוכה היא מועדפת, זה אומר ש-CO ו-H2 יגיבו ביניהם באופן מהיר יותר, לתת CH4 ו-H2O, וריכוז ה-CO יהיה חייב לרדת, יהיה חייב לקטון. חושבת שאנחנו ממש מגיעים כמעט לסוף. אוקיי, במערכת המצויה בשיווי משקל, הוסיפו לכלי CH4, עוד פעם אנחנו מדברים פה על הפרעה של ריכוזים. אבל עכשיו שימו לב מה שואלים, האם הלחץ בכלי ברגע הוספת החומר שווה ללחץ השורר לפני ההוספה, גבוה ממנו או נמוך ממנו? לא שואלים אותנו עכשיו במצב של עד הגעה לשיווי משקל, אלא ממש בשניונת שהוסיפו את ה-CH4. אז מה קרה? הוספנו מולקולות לכלי. נפח הכלי נשאר קבוע. אם יש לנו יותר מולי מולקולות בנפח כלי קבוע, זה אומר שבוודאי שהריכוז של ה-CH4 גדל, יותר מולקולות מכות על דפנות הכלי, ולכן הלחץ ברגע ההוספה חייב להיות יותר גדול. אוקיי, אחר כך שואלים אותנו עוד שאלה. אותה שאלה מבחינת הוספת ה-CH4. לאחר זמן מה המערכת הגיעה לשיווי משקל חדש. האם הלחץ בכלי עלה, ירד או לא השתנה ביחס ללחץ שהיה ברגע הוספת CH4? מה אמרנו? ברגע הוספה CH4 הגדיל את הלחץ מפני שהוספנו מולקולות. אבל בואו עכשיו נראה מה קורה בתגובה הזו. בתגובה הזו ברגע שהוספנו CH4 גרמנו להתנגשויות בסיכוי גבוה יותר בין המגיבים, זאת אומרת שהתגובה הישירה תהיה מועדפת עד שיווי משקל. מה קורה בתגובה הישירה? מעבר ממצב של 2 מול מולקולות במגיבים ל-4 מול מולקולות בתוצרים, זאת אומרת ששוב גרמנו ליותר מול מולקולות להקות על דפנות הכלי, ולכן מעלים את הלחץ. אז ברגע הוספה הלחץ עלה, ועד שיווי משקל הלחץ עלה עוד יותר. ואני חושבת שבזאת סיכמנו את כל ההיבטים של הנושא שיווי משקל. נהניתי ללמד אתכם, הרבה תודה, ושיהיה המון בהצלחה בבגרות. צביה.